שלום לכולם. אני רוצה לתת איזשהו מונולוג של כמה דקות, בעיקר לאנשים שהם בתחום האיתור נזילות, האינסטלציה ואפילו האיתום. קצת משהו אישי. אני נכנסתי לתחום לפני הרבה שנים, ואחד הסיבות שהתאהבתי בתחום הזה, אני אספר לכם שתי סיפורים קטנים על... ברגע שנכנסתי לתחום הזה עבדתי עם שתי אינסטלטורים מוכרים באזור מגורים שלי, ופעם אחת עם הראשון נסענו לקריאה שהיה שם פיצוץ מים, ואז הגענו ואכן היה פיצוץ מים שראו את זה, הצפה בשטח פתוח ציבורי, בשטח חיצוני, ואז הבעל מקצוע שעבדתי איתו הוציא, כאילו, אז לא היה לו מערכות אקוסטיות ודברים יותר משמעותיים, הוציא סוג של סטטוסקופ כזה של אינסטלטורים, והתחיל ככה ברחבה לבדוק ועובר חצי שעה, ואני בינתיים מתבונן, עושה את זה שלי, ואז באתי אליו ואמרתי לו שאני חושב שאני יודע מאיפה הנזילה, ואז הוא צעק עליי ואמר לי, החוצפן, אתה שעתיים במקצוע, אתה בא להגיד לי מאיפה הנזילה? שב בצד. ואז עובר עוד שעה ועוד שעתיים ועוד 3 ולא מתקדמים, ועדיין נערות של מים, ואז הוא מתקשר לאחד העמיתים שלו, ואז הוא מגיע, והעמית שבא וחיפש, אז הוא כאילו איתר את זה בערך אחרי 5 דקות, מה שלי לקח בערך 10 דקות, אוקיי? אז זה הסיפור הראשון. והסיפור השני, גם הלכנו לאיתור נזילה בבניין, בין כמה קומות, ואז הלכנו, היה שם רטיבויות בתקרות בכמה קומות, והבן אדם שהלכתי איתו הוציא מצלמה טרמית, התחיל עם כל מיני זה, ואז אני הייתי כותב להם את החוות דעת, כי הייתי מעט יותר רהוט מהם, ואז הוא בא ומקריא לי נושאים לפי א', ב', ג', ד', ואז אני אומר לו, לדעתי אתה בכלל לא בכיוון, אני רואה את זה א', ב', ג', ד', ואז כמו הקודם, גם אמר לי, החוצפן, אתה שעתיים במקצוע, איך אתה מעז בכלל? אז אמרתי לו, בסדר, אוקיי, בוא נכתוב את התזה שלך, אבל בוא נוסיף גם את התזה שלי, שאם לא קלעת, אולי שלי תקלע. ואז לא, בשום פנים ואופן אני לא מוכן, תעשה לפי מה שאני אומר לך, והיה לו שותף, ואז אמרתי לשותף שלו, שהוא לא היה במקום, אמרתי לו, תשמע, לדעתי הוא טועה, זה א', ב', ג', ד'. אכן אחרי שבוע הוא מקבלים טלפון להחזיר את הכסף, כאילו, כי המאתר שבא אחריהם איתר בדיוק מה שאני חשבתי. עכשיו, למה? זה לא כי אני בעל מקצוע יוצא מגדר הרגיל. אז אני אומר לכם, מאתרים, יש כמה דברים שאתם חייבים לשים לכם את זה ככלל. חוץ מכל הטכנולוגיות, וברוך השם יש הרבה היום טכנולוגיות מאוד שעוזרים לאתר נזילות. חוץ מהטכנולוגיות, מה שצריך זה לבוא כאילו בצניעות למקצוע הזה, בהמון נימוס, התבוננות. מה זה אומר המילה התבוננות? זה חוץ מלראות את הדברים, זה מלשון בינה, להבין, לבוא, לחבר ראייה והבנה ביחד. למה אני אומר לכם את זה? כי מלא, הארץ שלנו מלאה בבעיות של רטיבויות, מלאה. אז למה אני אומר לכם את כל הנושא הזה? ההתבוננות היא מאוד חשובה. שבאים לנזילה, זה קודם כל לדעת ממה זה לא. ברגע שאנחנו פוסלים אפשרויות, אפשר במהלך, בשתיים, לזהות איתור נזילה. אז מה אני רוצה להגיד לכם? תבואו, תתבוננו, תיאטרו, תפסלו דברים, לא לבוא כאילו אני יודע, לא יודע, לבוא טבול לרס הריק ולנסות לבנות, אפילו אם אתם בטוחים שאתם יודעים מה הבעיה. אז לבוא ולפסול אפשרויות. אם אהבתם את הסרטון, שימו לנו עוקב. שמי אלי, אנחנו מאלי משמיים, מקרן היסוד 20 טירת כרמל. זה גם מיועד, גם לבעלי מקצוע וגם לאנשים פרטיים שרואים את זה. יש לכם בעיה, אתם יכולים להתקשר, יש לנו טלפון בטיק טוק, יש לנו את כל הפרטים, אנחנו נשמח לעזור לכולם. כל טוב.